ראשון האורחים שלנו, שאני מזמין למעגל, הוא חתן פרס ישראל, כתב שיר מיוחד לערב הזה על פי הבקשה שלנו. כל כולו של השיר הזה, תפילה לאביב חדש. גבירותיי ורבותיי, אהוד מנור. הזמרת שתבצע את השיר הזה, שכתב אהוד, והלחין במיוחד גם הוא לערב הזה, בועז שרעבי, היא אופרה חזה. האיומים המחודשים על שלומם וביטחונם האישי של ראשי מדינה, בעיקר השבוע הזה, מחזירים אותנו בדיוק שלוש שנים אחורנית אל היום השחור, האפל ביותר בתולדות המדינה הזו, רצח ראש ממשלה בישראל. נעמי שמר כתבה לפני שנתיים מילים שאותן תזכיר לנו הערב, מיטל טרבלסי. הרבה תקווה מביאות אלינו הערב צמד נשים, שחקניות, אחת ישראלית, השנייה פלסטינית, הן משתפות פעולה בפרויקט ישראלי-פלסטיני, האויב האחרון, איסמן טורקיה ואפרת קייזמן, אני מקווה שאמרתי נכון את השם. ועוד להקה שתנסה לשדר מסרים, שמנסה לשדר מסרים של שלום, של סובלנות, של דו-קיום ישראלי-ערבי, מביאה אלינו הערב גם שיר שקורא לשלום, שעוד יבוא אלינו, והשיר הזה כבר נעשה מאוד מאוד פופולרי, להקת שבע. איתנו הערב גם להקת צבאית במדים, חיל חינוך והנוער של הצבא עם חורף 73. ובמדים מצטרף למעגל עכשיו האיש שלוחם יום יום, שעה שעה בטרור, בעיקר בלבנון. פגשנו אותו לפני שניות אחדות בחדר ה... כמעט בחדר האיפור שלנו, עד נרות השבת שלנו, סגן אלוף שלומי כהן, מפקד גדוד ברק בגולני. גם חקלאית מהבקעה מצטרפת למעגל, היא מגדלת בעצמה כרמים במושב בקעות שבבקעת הירדן, היא מחוברת לאדמה הזו. דלית בר ששת, בבקשה. מאז כינונה של הממשלה הזו מכהן באיש אחד שלא חדל להאמין ולהכריז, נתניהו וחברי הממשלה וגם אני נביא לעם הזה ביחד יותר ביטחון, יותר שלום, ובמשך כל הוועידה שם באחוזת Y, גם ברגעים הכי קשים הוא התעקש להכריז אני אופטימי, ועשה הכל כדי להיות צודק באופטימיות שלו. גבירותיי ורבותיי, שר הביטחון יצחק מרדכי. מכיוון שאנחנו צריכים לעבור לפרסומות ולשוב מיד אחר כך, אז רק דבר אחד, אני לא מתכוון לשאול אותך כמו ששאלה אותך איזושהי מנחה אחרת באיזשהו ערוץ אחר, ולמשש לך את החזה אם יש שכפץ לגופך השבוע. לא, אין לי. אין לך שום דבר. אז נעשה כאן הפסקה לפרסומת ונשוב מיד אחר כך, המתינו לנו.
יש לך שורה מתוך השיר, רק שורה, כרמז למה שצפוי לנו בהמשך, אהוד? כן. במזרח שלנו נברא העולם. במזרח שלנו הכל עוד חם. כאן הכל התחיל, הכינור והחליל. כאן התחילו לקרוא ולכתוב, כאן התחילו לחשוב, לאהוב, והכל שוב יתחיל בקרוב. ואופרה. רמז מוזיקלי למה שכתב בועז שרה בי למילים האלה. את יכולה? ירון בחר, תן לך כמובן. במזרח שלנו נברא עולם, במזרח שלנו הכל עוד חם, התפילה שעוד עולה, התקווה הכי גדולה, התקווה הכי גדולה. ועל התקווה הזו אנחנו מיד נדבר עם שר הביטחון.